אתה מצלם בכלל? אה. ברוכים הבאים למרכז החדש של התפתחות הילד. אלונה, בוקר טוב, שמעתי שיש לך היום יום הולדת, מזל טוב. תודה. שלום דוקטור, תציגי את עצמך למצלמה. אני דוקטור נירית ברוש, מנהלת המרכז להתפתחות הילד. אני רופאה התפתחותית. כאן אנחנו נפגשים עם ילדים ועוזרים להם להצליח בדברים שקשים להם. תודה. להתראות אלונה, יום טוב. מאורה, תספרי לכולם מה עושים פה. בעברית או בערבית? מה שאת רוצה. אני מרווה, עובדת סוציאלית, מלווה את המשפחות באבחון ובהדרכה לפי הצורך. תודה. זאת נטלי. נטלי ואני חברות. נטלי, ספרי להם מה את עושה. אני נטלי, מנהלת הפסיכולוגיה ההתפתחותית. ו? ותמיד כיף לי לפגוש אותך. תודה. היי טלי, זאת טלי, היא קלינאית תקשורת. נכון, אני קלינאית תקשורת. מה את מצלמת? אני עושה סרט על המרכז, רוצה להציג את עצמך? כן, אני טלי, מנהלת קלינאות תקשורת, ואת? ואני תמיד מנצחת אותך בקלפים. נכון. זו חלי, שכחתי מה היא עושה. פיזיותרפיסטית. מה זה פיזיותרפיסטית? בפיזיותרפיה אנחנו עוזרים לילדים שקשה להם לעשות דברים עם הגוף שלהם, למשל לזחול, לשבת, ללכת, לשחק כדור עם חברים, לקפוץ על רגל אחת. את יודעת לקפוץ על רגל אחת? אני יודעת לקפוץ על רגל אחת. וואה, מעולה. תודה. אלונה, שלום, כנראה את מכירה את אלונה? שלום, התגעגעתי אלייך. את צריכה לספר על עצמי. אני מרפאה בעיסוק, ואני עושה עם ילדים מה שעשיתי איתך. למדת להתלבש לבד, למדת לטפס, לשחק בכדור, לקפוץ ולרוץ, והיום אני יודעת שאת כבר כותבת מצוין. ו... וזהו. טוב, די, אלונה, זהו. את הולכת הביתה, ולפני זה, שעוד הפתעה אחת השקילה. מוכנה חמודה? המרכז החדש להתפתחות הילד באפולה הוקם בעזרתה האדיבה של עיריית אפולה, אשר הקצתה את המבנה לרווחת הילדים. בזכותה, המרכז החדש של כללית מספק כבר היום טיפולים נרחבים לכל קושי התפתחותי של ילדי אפולה רבתי וילדי האזור. המרכז מעניק טיפול רפואי ומשלים, תוך כדי הכוונת והתאמת הילד למסגרות הנכונות. המרכז החדש להתפתחות הילד. ככה זה כשארגון הבריאות הגדול במדינה עובד בשביל הילדים.